ליפשיץ! תגיד, כמה שינשינים יש בארץ? 3,600! וליפשיץ! וכמה מתוכם בתקם? 1,300! וכמה זה בחישוב מהיר? שליש! ובחישוב איטי? שליש! מה, וכל 1,300 האלה חיים בהרמוניה ונותנים בדיוק את אותו דבר למקומות שלהם ומתנדבים? לא, אח שלי היקר. 8! רק 8! וואלק מקווה ישראל שלי. מרוב ירוק אני לא מצליח לראות כלום. תודה רבה לכל מי שקיבל, כל מי שנמצא, כל המלששים שבאים אתם יותר ממוזמנים. קומונה י"ח מציגים. אז בוא תיקח רגע ים משש, תסתכל איזה כפר זה פסיכי, הכפר הכי טוב בכל התקם, מקווה ישראל זה מקום היסטרי. אז תקחי שנייה אחות, תראי את השנת שירות רמה גבוהה וכיף. כל אחד חולם להיות כאן שש, תזכור את השם משש זה מקווה ישראל. הכל כיף, החיוך על הפנים, תמיד אני מוקף, רק במשקים טובים. גדה שפט ונוי, איזה כיף יא אלוהים, אני לא שוכח להודות ליואב אב המשקים. איזה סיימון, איזה חדה הוא מחזיק, חיבוק איתו בחד הזה אף פעם לא מזיק. יש לי טניה והיא מלווה אותי, היא יודעת לדבר בצרפתית וגם רוסית. שלא תיתו זה לא הכל יפרו קוקו, גם אותי בניקיונות 1000 פעם דפקו. לא מתלונן כי את הכפר אני אוהב, אני נותן פה את החיים ולא בבית. זה כואב! אז שאני נאבד והולך לעד, אני נעזר באיזה דתי מהצד. וואלה, גם שמתייאש אני ממשיך אני הולך, אבל גם שאני שחוק אני מחייך. איך? אז בוא תיקח רגע ים משש, תסתכל איזה כפר זה פסיכי, הכפר הכי טוב בכל התקם, מקווה ישראל זה מקום היסטרי. אז תקחי שנייה אחות, תראי את השנת שירות רמה גבוהה וכיף. כל אחד חולם להיות כאן שש, תזכור את השם משש זה מקווה ישראל. יותר טוב מזה כבר נשתגע, כפר נוער שהוא 100 מתוך 100. חניכים שלי הכי חיות בטבע, בא לי עוד שנה אני חותם איתם פה קבע. הקבוצות כל כך טובות שנשתגע, רותם דקל ארז והלב מבעבע, אליקליפטוס ואלון את האגן מנענע, וכל דיסקו אווירה אתה שומע? כי קומונה י"ח נכנסו לי ללב, ערב קומונה בשלישי וואלה אני כל כך אוהב. ניצן אדווה וגאיו איזה הרכב, ליפשיץ זו דריה ואני מתלהב. יש פה צרפתים עם נויה ואמיר, יש רוסים כדורגלנים ישראלים, קיבוץ במרכז איזה נס יא אלוהים, אז אחי עשה טובה בוא לכנסים. אז בוא תיקח רגע ים משש, תסתכל איזה כפר זה פסיכי, הכפר הכי טוב בכל התקם, מקווה ישראל זה מקום היסטרי. אז תקחי שנייה אחות, תראי את השנת שירות רמה גבוהה וכיף. כל אחד חולם להיות כאן שש, תזכור את השם משש זה מקווה ישראל. החניכים פה סבבה, הצוות סבבה, הכפר פה סבבה, איזה כיף לי, איזה כיף. המכינה פה סבבה, הדתיים פה סבבה, פנימיית יום סבבה, איזה כיף לי, איזה כיף. זה מקווה ישראל.